תודה לאסף ונטע מצוינים, הם עוד יחזרו אלינו. אני שמח להזמין את דוקטור גלעד בהירי, מנהל שותף של מקום לשירה, הרוח החיה של התרבות הירושלמית ומשורר מצוין. כן, הנחל זה באמת שירות משמעותי, ברוב השמירות גם אני כתבתי וקראתי. אז קודם כל ברכות, עודד, באמת, וואו, זה חתיכת לידה ארוכה מהסדנאות של מקום לשירה, 10 שנים אחורה. תלמיד 2014, לא לפני כן? כן? בכל אופן, תלמיד מעולה, זה באמת להתבונן בך לאורך השנים, מגיע למופעים השונים, לפסטיבלים, עושה עבודה אדירה עם עצמך, וזה ניכר בספר הזה. זה ספר כלבבי, ספר פופואטי, מובהק, והפופואטיות שלו, זאת אומרת, השילוב של התרבות הפופולרית בטקסט, בא לידי ביטוי, כמו ששי אמר, בשפה הדיבורית, הקלה, התקשורתית, בצעירות, אבל בעומק יש איזשהו שילוב מאוד מעניין שאני רוצה להתעכב עליו, שהוא בין הריבוי הקרנבלי ולהומור. וקודם כל אני רוצה לדבר על הריבוי, ואז, ולשם כך אני רוצה לעשות איזשהו מיפוי לקסיקלי של מילים, וממילא של תמות, שאני חושב שימחיש מאוד טוב את הצופן של הספר, והוא חגיגת הקיום. אז קרנבל צריך כמויות. אחרת זה רק אירוע בודד. ומה הוא בעיקר צריך? שפע, מזון, משקה, מוזיקה ואנשים. זה ספר צנוע. יש בו כולה איזה 40 שירים, נחשיב את השירים לתוך המחזורים גם וזה, כשירים בודדים, אבל יחסית למספר השירים, כמות המזון והמשקה שיש בספר יכולה להכיל כרך של כל שירי עודד זייטל. עכשיו, רוב המשקאות הן אלכוהול וקפאין, ורוב האוכל פחממתי ודי ג'אנק פוד. זאת אומרת, מדובר פה באמת בחפלה. יש 9 אזכורים לסיגריות, כולל סיגרים, כ7 לקפה, זאת רגיל, שחור, אספרסו, קצת נרגילות, והאלכוהול די מגוון, די. ליקר של זפים, שמפניה, וויסקי, בירה, לפעמים גם כמה פעמים, ותה יש אצל האשכנזים. יש אצל נתן זך ושוקי ברקובסקי, וגם תרכיז אננס. ועכשיו לתפריט. ובמטותא אני מערבב בין מנות ראשונות לעיקריות, זה לא כל כך משנה, זה ממילא בא בצימס. גפילטה פיש, קרפיונים, סטייק אנטריקוט, קציצות קרות, שניצל רגיל ואחד וינאי, פיטה, קרקר, קטשופ של ויטה, חומוס צבר, בצל מטוגן, סלטים, מלפפון קלוף, ביצה רוסית, שמנת, קינוחים, קצפת. ואפלים לימון, מעמולים, עוגיות, צימוקים, קומפות, כל כך לירי, ופירות, תדעו לכם שגם פירות זה פחממות, זה סוכרים, דובדבנים, בננות, תותים, חבושים, מלונים, ענבים, אפרסקים ושזפים. ועכשיו אם אתם לא שבעים, יש גם הרבה בעלי חיים בספר. שזה פוטנציאל לא ממומש של בשר. גמל, זאב, חתול, חזיר, קוף, קואלה, חולדות, עכברים, ציפורים, יונים, סיס אחד, טוקי, פרפר ואחביש. עכשיו קרנבל זה אומר גם ריבוי של אנשים, גיבורי תרבות וקהל. אז בספר יש ריבוי מחוות ודיאלוגים ישירים עם יוצרים ועם יצירה.
אז יש מחוות למשוררים, נתן זך, דליה רביקוביץ', יונה וולה, חזי לסקי, בדיאלוג עם עמיחי, אבידן, טי.אס. אליוט, ברכט. מחוות למוזיקאים, מאיר אריאל, אריק איינשטיין, שלום חנוך, גם על הדרך ניתן לאורי זוהר. ואזכורים לשלומו ארצי, ג'ון לנון, דיוויד בוי, לד זפלין, ניל יאנג, צ'רלי היידן, ג'ון סקופיל, והוא גם מתייחס לכל מיני סגנונות, כמו לים תיכוני, בלוז, ג'אז, רוק. יש מחוות לציירים, בוש, ברקובסקי, מונדריאן, גסטון. ולקרנבל גם צריך ללכת עם אהובה, משפחה וחברים. אז יש בספר שיר מחווה ללנה, לנטע, לאישה ולבת, לסבא וסבתא. יש דיאלוגים עם מכרים אישיים של המחבר המובלע. אמא של דהן, יואל סגל, בתיה המורה לספרות שהיא בתיה גור מן הסתם. ויש עוד דיאלוגים עם פוליטיקאים, גם הם צריכים לבוא להצטלם נכון בסצנה. אז אנשי תקשורת כמו ניקסון, דוב הוז, יצחק יעקב ריינס, ג'קי אונסס מגיע, רמי לוי, דליה מזור. ויש גם קצת דמויות אנונימיות, כאלה חצי מוכרות כמו משה. אולי זה משה רבנו, בעמוד 25 יש שיר על משה. ואמיר וסמר, שמה לעשות, הגיעו לעיתונות בגין היותם ערבים, עברו לינץ'. ויש את אפרים, שהוא מהשיר. אז אחרי שהיינו בקרנבל, יש לנו מזכרות, נכון? והמזכרות זה, אלה התמונות. וכל שיר נושא מזכרת, כמו תמונות סטילס. וכל השירים ביחד הם אלבום תמונות. שם מתועדים זה לצד זה כל גיבורי התרבות, המשפחה, החברים, וגם השתייה והאוכל והסצנות והכל. וכך כל התמונות, משום שכל הדמויות האלה מופיעות ביחד, נוצרת איזו קהילה פמיליארית אחת, שבה מתערבבים גם משפחה, חברים, גיבורי התרבות, וכולם בסופו של דבר הופכים להיות סלבים, כי הם מפורסמים בספר. ועודד מודע לזה שהספר הוא אלבום תמונות, הוא מתאר את זיכרון הילדות שלו, למשל, מהנסיעה לחוף בת ים, דרך ציטוט צילום מצהיב מאלבום בשחור לבן. הוא גם מתאר את אימת ההימחקות של התמונות מהזיכרון של הנייד, ואני אשמח לקבל ספר. תודה. יש שיר שמוקדש לנתן זך, עמוד 12, שנקרא תמונות וזיכרונות. ומה קורה בעצם כשהכל נמחק מהנייד, בעצם נמחק האני. תמונות וזיכרונות לנתן זך. זיכרונות יקרים, תמונות וזיכרונות יקרים, נמחקו, נמחקו, נמחקו זיכרונות יקרים, זיכרונות מטרידים, נמחקו. תמונות וזיכרונות מטרידים, תמונות וזיכרונות מטרידים, נמחקו זיכרונות מטרידים. לא לבכות כשמספרים נמחקו, ידידות מתבקשות לא לבכות, נמחקו, נמחקו, תמונות וזיכרונות יקרים, לא לבכות כשמספרים נמחקו, נמחקו. זו באמת הדרמה הכי גדולה, אני חושב, במאה ה-21. כשהלך הנייד. עכשיו, הריבוי בא לידי ביטוי באופן מרשים בעיניי לספר ביקורים, גם בצורות רבות בספר. זאת אומרת, יש לנו הייקו ועודה ורדימיידים, קופלטים, כמובן גם צורות חופשיות, וזה ביטוי של רוח חופשייה, של חיפוש ושל התנסות. ודוגמה מעניינת, מעיניי מרתקת ביותר בספר של צורה, זה המשאפ בשיר רוח דשא. המשאפ זה קטע מוזיקלי שמשלב ביחד כמה יצירות מוזיקליות ביחד. אתם בוודאי תזהו צ'יק צ'אק את השירים הרבים בתוך השיר הזה. אני אתן את, בכל זאת, את
אתן את הרשימה שיש כאן, את אגדת דשא, מאיר אריאל, מלחין שלום חנוך, יצא נועד של חיים חפר, אני רואה אותה בדרך לגימנסיה של ינקלה רוטבליט, רוח סתיו של יחיאל מוהר, והתוצאה היא פרודית ונפלאה, עמוד 44. רוח דשא, למאיר, אריק, אורי ושלום. זאת אומרת, שדיברתי על פמיליאריות, הנה, עודד הוא כאילו החבר'ה מהג'מה וזה, הוא מקדיש להם את זה. ברור מי זה מאיר ושלום ואריק, כן? יצאנו את, חיוור היה אפרים, עם הילקוט ובתלבושת אחידה, ואת היית יפה כשתי עינייך, בעוד שנה כבר לא תהיה יותר ילדה. ואת זכרת צחוקנו כמו נחל, ואת זכרת ריקוד ומפוחית. יש הסתננויות בתוך העשב, כי יש בו כל מיני גבשושיות. אני רואה אותה חוזרת מבית ספר. אני יודע בדיוק את השעה. ואת זכרת את ערמת השחת ואת מגע ידו של היחיד. ואם נותרת והבדידות חובקת, הוא קצת קריר, הוא קצת רטוב מטל, את תחכי על כן כל כך בשקט, ורק אני שותק עוד שם. האם כבר מישהו פיתה את המלכה של הכיתה? בנים, בנות, ביחד זה יפה שיש אומץ לפעמים להתערבב. בלט יוצאות ידיים אל הדרך. אני דברים כאלה מחבב, ואם אתה סתם ציניקן, בכל זאת, זה צובט בלב. אז אני חושב שהשיר הזה הוא סיכום מצוין לפואטיקה של עודד, פואטיקה הקרנבלית, שיש בה גם את הריבוי, ראינו גם את המחזור, סינתזות מקוריות, הומור, והווי ובידור. תודה רבה.